היי, נעים הבנו. סבבה? כן, אני אשמח. כן, תגיד דברים כאלה. לא 10 בלילה, גיא. אתם מתכוונים לצאת היום? בכל זאת, יום שישי. לאן הפעם, גיא? סתם, יושבים אצל בן, קטנה, אני יודעת. בן. כן, אמא, את יודעת, חברים. מה איתך, גיא? מה? מה? אני גם אצל בן? מה? מה? אמרת שאני באה איתך. נכון, נכון. אני מאוד שמחה שאתם ביחד, ואני מאוד מעריכה לך את זה שלא הלכת למסיבה. איזה יופי שאתה שומר על אחותך. אל תשכח מחר ב7 בבוקר בבית כנסת, אני מחכה לך. זוכר. הלו. מה איתך אחותי? בסדר אחותי, מה איתך? את הולכת בסוף? כן, ברור שאני הולכת. האמת שאני מה זה מתרגשת. אבל חשבתי שגיא לא רוצה שתבוא איתו. נראה לך? מי שואל אותו? לא חושבת שיפריע לו? דקה, אני חוזרת אלייך. נראה לי שאתה הולך בלעדיי. תקשיבי, זה שהצלתי אותך קודם, לא אומר שאת באה איתי עכשיו. אני ממש באה איתך. שמי, סליחה את אחת המסיבות, אבל אני לא מתכוון לבוא להתבייביסט שלך כל היום. אז אתה יודע מה? אין בעיה. אני מספרת לאמא. חזרנו לגיל 6. אני לא ספגטי, יכול להיות שאת מסננת אותי, יכול להיות שאת מעצבנת אותי, יכול להיות שאת גם יושבת מדמיינת אותי, תקוע על סולם ולא מצליח לטפס ואת צועקת מלמטה מדרבנת אותי, ותעלה, אני עולה. תראה את הדפוקים האלה. מה יש לך? למה את ככה? מה זה ככה? לא יודע, את מודאגת. זאת לא מרגישה טוב, כואבת לי הבטן. מה יש לך? קחי כדור או משהו. אני לא יודעת, גיא. אתה מכיר את זה כאילו מישהו תופס לך בבטן ומסובב? נו. אז ככה אני מרגישה. למה אבל? לא יודעת. אולי לא נראה. נראה לך? תגידי, משוגעת? מה, גיא? אני לא יודעת. אני לא רוצה ללכת. גם כל הקטע הזה שאמא ואבא לא יודעים, פשוט מרגיש לא בסדר. גאיה, אנחנו כבר בדרך. עוד שנייה מגיעים. שילמנו הרבה כסף לכרטיס. כך שאנחנו לא הולכים. אני לא יודעת. לא הפסקת לחפור לי בבית שאת באה איתי, ופתאום את משתפנת? צחקתי שאמרתי שאני לא בייביסיטר שלך. אני איתך, הכל טוב. אולי זה לא כזה נורא אחרי הכל. גאיה! כן, חבר'ה, בואו, צריך. איפה הם? גיא! הם יבואו. איפה אתם? יש אזעקות! אמא, איפה אתם עד 7 בבוקר? אתם אצלו? אני מצטער. תישארו אצלו, אל תזוזו משם. מצטער שיקרנו לך. מה? איפה אתם נמצאים? סליחה ששיקרנו. תעזוב עכשיו סליחה, תבוא תגידו לי את זה בפנים. אמא, אני אוהבת אותך. אני גם אוהבת אתכם. תגידי גם לאבא. תגיעו הביתה. אני לא מאמינה, אני בשוק. קח את הטלפון. קח, אני יצאתי מדעתי. גיא,
שמור על גאיה, שלח לי מיקום, אני בא לקחת אתכם. אני אוהב אותך אבא. אני שולח. כן, גם אני אוהב. הלו? אוי ואבוי. הלו? אוי ואבוי. הוא ניתק את הטלפון? נתק. אוי ואבוי לי, אני לא יודעת מה לעשות. איפה הם נמצאים? יהיה בסדר. אוי ואבוי לי. אוי ואבוי, אוי ואבוי. כאוס בכל המקום. הכל בלגן, אנשים רצים על נפשם. פתאום את מבינה שזה בכלל לא עניין של טילים, את שומעת יריות. יורים פה באנשים ממש. האדמה רועדת. כדורים שורקים לך ליד האוזן. מה עד בשטוח? למה כולכם רצים משם? כולם רצים לו, פאק, לאן רצים? עם הטנדר הזה לתוך העיר שדרות. מדינת ישראל נמצאת במלחמה. היעד הראשון שלנו הוא קודם כל לתאר את השטח מכוחות האויב שחדרו פנימה ולהשיב את הביטחון והשקט ליישובים שהותקפו. היעד השני במקביל הוא לגבות מחיר עצום מהאויב גם ברצועת עזה. תרקדי, השירים עושים לך טוב, כולם חברים כאן, אחים אחיות. תרקדי, תעופי בלי לחשוב, פה ושם תרגי קצת, תשמרי לך כוחות, אולי תברחי. אין לנו זמן, אולי תברחי. הם עוד מעט כאן. שיקות העדף, עמודי ענן, אל תעצרי, אני בדרך ועם הים. שריטות הנפש עוד יהיו לך מקלט, אל תעצרי כי את לוחמת ועם הים. את בטח רוקדת לך שם.